אנחנו אומרים עכשיו שלום ובוקר טוב לחברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, שלום בוקר לך. בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. בשורות משמחות שהדרג המדיני מחדש את קידום תוכניות הבנייה ב-E1. אני חושבת שהם מריחים בחירות וזה חלק מהתהליך ומבורך, בוא נראה שזה אכן מתבצע. כן. אז בואי ספרי לנו קצת מה קורה כרגע עם המאבקים, קואליציה, אופוזיציה. אתם מחליטים ליישר קו עם בלוק מפלגות הימין ולא להצביע, יחד עם הליכוד, לא להצביע בעד הצעות החוק של האופוזיציה? קודם כל ברור, מה זה מיישרים קו? אנחנו חלק מההחלטה הזו, מקבלת ההחלטה הזו. מדובר בממשלה רעה, ממשלה שצריך להפיל אותה. וההפך, זאת רק ההוכחה שכל חוק שהוא ציוני, שהוא בא לחזק את הציונות במדינת ישראל, הם לא מצליחים להעביר. זה ברור מאליו שאנחנו צריכים להוכיח את זה. ולומר, רגע, אתם רואים את זה במו עיניכם, זה לא יכול להיות שחוקים כל כך אלמנטריים, אתם לא מצליחים להעביר. ולכן, אם אתם לא מצליחים להעביר, אתם צריכים פשוט לסגור ולקט את המפתחות, ואנחנו צריכים להוביל את המדינה בצורה ראויה ונכונה. אז מה באמת אתם עושים כשמתבצע סוג של עליהום תקשורתי סביב חוקים כאלה ואחרים, כמו ממדים ללימודים, עכשיו החוק של מיכל שיר עם האחים השכולים, לתת להם גם את הזכויות, כלומר, איך מתנהלים תקשורתית סביב הדבר הזה? תראי, אני מזכירה לך, קודם כל, אנחנו באים לעשות ופחות לדבר. וכך עשינו גם עם חוק האזרחות, שיצאו עלינו בעליהום ענק, היה לי קשה להגיע לבית הכנסת. כי מה, איך, ואיך אתם מזניחים את מדינת ישראל, והכי חשוב, והראינו, כשאנחנו נחושים, וזה ברור שאנחנו פועלים לטובת מדינת ישראל, הצלחנו להביא חוק הרבה יותר טוב, הרבה יותר נכון. וכל מה שרם ביקשה להשמיט, החזרנו חזרה ואף יותר מכך. ולכן גם כאן, אגב, גם עם ממדים ללימודים, אנחנו רצינו חוק הרבה יותר טוב, אבל הצלחנו בכל זאת לעלות בכמה אחוזים, כי החוקים האלה הם שוב, הם חוקים ציוניים, שהקואליציה כפי שהיא ברכבה, כשהאחים המוסלמים מחזיקים בהגה, אי אפשר לחוקק אותם. אז אותו דבר שהיה קודם, יהיה גם כאן. ואני מקווה שגדעון סער, הרי הוא נותן להם עוד צ'אנס, זה כבר צ'אנס, שעד כמה מבחנים כולנו היינו באוניברסיטה, יש לך המבחן שחוזר ועוד מבחן, אבל זה נגמר באיזשהו שלב. אני חושבת שברור לכולנו מה יקרה בהצבעה ביום שני, ככל שבכלל תתכנס המליאה. ולכן הגיע הזמן, באמת הגיע הזמן. זה לא בשביל תקשורת, זה אמיתי, שהממשלה הזאת תיפול ונקים ממשלה טובה יותר, שתוכל באמת לחוקק את החוקים הכל כך חשובים למדינת ישראל. את חושבת שהימין הפנים את השיעור שלו מהשנה הזו, את הדרך שבה השמאל ממנה תפקידים, השמאל, את יודעת, מתווה מדיניות, הימין עשה את שיעורי הבית שלו בשנה הזו? אני רוצה להאמין שכן, אני רוצה להאמין שרוב הציבור במדינת ישראל רואה שאת כל הדברים, את כל הדגלים שעליהם צעק ראש הממשלה החליפי לפני הבחירות, שזה כספים קואליציוני וזה מינויים פוליטיים, והוא פשוט עושה לא רק אחד לאחד אותו דבר, אלא באקסטרים. וכלום, זה בסוף פופוליזם לשמה. אנחנו נחזיר את השלטון הימין למדינת ישראל, אין לי ספק בכך. אותי מאוד מעניין, אנחנו שומעים הבוקר שגם גדעון סער וגם אלקין מתחילים ככה גישושים להרכבת ממשלה חלופית בכנסת הזו, מה שאנחנו מברכים, כן? אבל מברכים על הקמת ממשלה חלופית. אבל מעניין אותי, האם את יודעת על איזושהי אינפורמציה שקורית מאחורי הקלעים שאנחנו לא יודעים ונוכל להביא איזה בשורה, כן, לצופים? ואולי אם נשאל יותר ספציפית, כי ביומיים האחרונים אנחנו שומעים על סוג של מגעים שמתנהלים מאחורי הקלעים, עם גדעון סער, זאב אלקין גם בתוך, בסוד העניינים, כנראה מפגשים, כך אומרים, של גדעון סער עם איש סודו של נתניהו, יעקב אטרקצ'י. מה את יודעת לספר לנו על העניין הזה? וכמו שאמרתם, מאחורי הקלעים, ולכן יש דברים שעושים אותם מאחורי הקלעים ולא לפני הקלעים. ולכן בוודאי שמתקיימים דברים, אנחנו פועלים גם בצינורות המקובלים וגם מאחורי הקלעים כדי לקדם את הדבר שכולנו רוצים להגיע אליו, וזה הקמת ממשלה בלי בחירות. גם נפתלי בנט דיבר על למה הוא הקים את הממשלה הזאת, כי הוא לא רצה בחירות חמישיות. אתה לא רוצה בחירות חמישיות, אין בעיה, אפשר עכשיו להקים ממשלה הרבה יותר טובה. כשתבוא ותקשים את כל מה שאתה הצהרת עליו לפני שתפסת את מקום ראש הממשלה, ואז כשנכנסת לתפקיד ראש הממשלה, שכחת אותם. אני מקווה שזה מתקדם בצעדי ענק לכיוון הזה. אני מסכימה איתך, ואני גם רוצה להוסיף ברשותכם משהו קטן. אני חושבת שהחובה שמוטלת על ראש הממשלה המכהן, נפתלי בנט, היא להגיד, גם סביב כל הפרישות והפיתורים וההתפטרויות וכולי, להגיד, לא,
כשלתי. זה בסדר גם לדעת להגיד, תהיתי. אני לא יודע להחזיק את זה, אין לי את הכישורים. את באמת יגידו כן. את זה? כי זה, אני חושבת שזו מנהיגות אמיתית. אני חושבת שקיים. לדעת להגיד, התפקיד גדול עליי. אל תתאכזבי, אבל הוא לא מנהיג, מנהיג את צודקת, מנהיג יכול להגיד תהיתי, אבל לצערי הרב ראינו במשך השנה האחרונה שנפתלי בנט לא מנהיג. זה נכון. ולכן אי אפשר לצפות ממנו. אתם מנהלים? בסדר, אולי עוד איזה משהו, אולי עוד איזה דחיפה קטנה והוא כבר יהיה שם. אתם מנהלים איזה שהם מגעים עם מישהו מחברי ימינה, אביר קארה, ניר אורבך, אילת שקד? כמו שאמרתי, אני לא, את יודעת, יש את המטבח ויש את הסלון. ואני לא אביא את כל מה שאנחנו עושים, אז כמו שאמרתי, אנחנו פועלים ועושים. ואני מקווה שזה קרוב, שזה באמת קרוב, שנעשה את זה ונצליח. אני לא נותנת, כלומר, אם את רוצה לאמר, לא הייתי אומרת לך לשים את זה שהממשלה תחזיק עוד. אני גם רוצה להאמין שאפילו לא עד סוף הכנס הנוכחי. ואני מקווה שנצליח, בהחלט, בהחלט כך. אתם הייתם מרוצים השבוע לראות את מצעד הדגלים צועד כסדרו ומכפיל את כוחו, אפשר לומר? תשמעי, אני הייתי במצעד כמה שעות, הייתי על הבמה וראיתי את הנחילים נחילים של אנשים, מכל האוכלוסיות, מכל הגוונים, זה פשוט היה מרומם. סוג של, של נס ממש, עם דגלי ישראל, עם ריקודים, כל כך יפה, כל כך ממלכתי, כל כך חשוב, בהחלט... היה נהדר. אני חייב להגיד לך, הייתי שם, אני לא זוכר דבר כזה. היה כמות אדירה של אנשים, דרך אגב, הרבה יותר לדעתי ממה שדיווחו. דיברו על 70 אלף? אמרו 70 אלף, היו הרבה מעל 100 אלף. ממש. 100 אלף איש, המון, כולם עם הדגלים מתנוססים. את יודעת, הסתכלתי על זה, הזכיר לי את הסיפור של בילם, שמגיע לקלל את ישראל, ופתאום רואה את כל הדגלים של השבטים, מסודרים וזה. ותודה, מסיים בזה שהוא מברך את ישראל, ואני חושב שכשעם ישראל מרים את הראש, מניף את הדגלים שלו, מראה ביטחון, האויבים שלנו מתכופפים ו... כן. אני חייבת להגיד לך שלי זה הזכיר את בית המקדש, היינו בבית המקדש, היינו מתפללים צפופים ומשתחווים רווחים, היה צפוף, היה... לא יכולת לזוז ברחוב, אבל הרגשת רוחב, הרגשת את האהבה, הרגשת את הביחד הזה, זה היה נפלא. אבל צריך לומר ביושר, העובדה שהשנה המצעד הזה התקיים כסדרו, ובדיוק לפני שנה, עם פרוץ שומר החומות, הממשלה הקודמת החליטה לשנות את התוואי, ולהזיז אוטובוסים ממסלולם, כי היו זריקות אבנים על אוטובוסים במזרח ירושלים. נעלו קצת שונה. יונו, אל תתחילי גם את עם ההשוואה. איתה. סליחה. מה היה בשנה שעברה ומה היה בממשלה הקודמת? היו אילוצים, אני לא מברכת על כל ההחלטות שנעשו בממשלות הקודמות, אבל כן, אני מברכת על המצב הנוכחי שהיה מצעד, והיה מצעד טוב, והיה מצעד מחבר ומאחד, מלא באהבה. מה שאני שואלת זה האם נעשה חשבון הנפש על העובדה שלא בהכרח אם מזיזים אוטובוסים ממסלולם או מצעד ממסלולו, זה מה שיגרום לחמאס לא לראות עלינו טילים. אני בהחלט חושבת, אנחנו לא צריכים לפעול במדינה על פי מה יעשה חמאס. אנחנו צריכים לפעול כממשלה ריבונית, עם שלטון נכון, ו... מי שלא פועל לפי מה שאנחנו מחליטים, יחטוף על זה. ולא להפך, אנחנו אסור לנו להתכופף, אסור לנו לוותר, וככל שנהיה יותר נחושים, ככה זה שאני יותר יבין את זה, וישכיל להבין שמדובר בממשלת ישראל, ממשלה שמבינה לאן היא הולכת, ולא מתביישת ולא מהססת. יש נושאים שאתם כן מדברים עליהם עם מפלגות הימין בקואליציה, האם זה ההתיישבות הצעירה שימין חרתה על דגלה לפני שהיא יצאה לבחירות לטפל בעניין הזה? חומש? תראי, אני אגב העליתי הצעת חוק שבעצם לשלול מהמחבלים וכל מי שעושה פיגוע או מנסה לעשות פיגוע ומערער על ביטחונה של מדינת ישראל או מנסה לערער, לשלול ממנו את זכות לקבל מימון על כל טיפול שהוא לא טיפול מציל חיים. פשוט לשלול את זה. שמענו את זה לאחרונה. ואני כן, אני מנהלת מגעים, גם עם חברים בקואליציה. שאת קראת להם ימין, אני מקווה שהם באמת ימין וישכילו לצאת ממשלת השמאל הזו. וכן, בהחלט יש שם מישהו שמוכן לשמוע ולהקשיב ולקדם דברים. רק היום יעלה החוק של, שמדבר על, על איסור הנפת דגלי מדינות זרות ודגלי אשף, וזו עובדה שזה... ועדת שרים הסכימה להעלות את זה ולהצביע ולתמוך לפחות בקריאה טרומית. אז יש, אני לא יכולה להגיד לך שאין שיתופי פעולה, באנו לעשות. לא באנו להכשיל את המדינה, ההפך לפתח אותה. אבל אנחנו נתקלים בלא מעט קשיים שהם פופוליסטיים לחלוטין. ולכן, כמו שאמרתי בהתחלה, הגיע העת כן. שהם ייתנו לנו את המפתחות ונוביל אותה למקום. שבסוף יושב הציבור בבית אחרי באמת... חודשים נוראים של טרור ו-20 הרוגים, 20 נרצחים,
הוא יושב ושואל את עצמו, למה חברי הכנסת לא מעבירים את כל החוקים שהם מדברים עליהם כבר שנים, אם זה שלילת תושבות למחבלים ישראלים, גירוש משפחות, עונש מוות למחבלים. דיברנו על ביטוח לאומי שמשולם למשפחות של מחבלים ערבים, ישראלים, שגם זה בעיניי אבסורד. מה קורה עם כל הדברים שהבטחת נכון, לעשות? אז לכל מה שאמרת, מצטרפת גם עכשיו הצעת החוק שלי, שזה לא יכול להיות, אני מסכימה איתך, זה פשוט, אני דיברתי עם משה חן, זה השוטר שנפגע ב-2015 על ידי המחבלת, שבעצם הגישה בגץ, הגיעה עד בגץ, שיאשרו לה גם את הניתוחים בידיים, שזה כבר עשו לה, וגם את הניתוח הקוסמטי, לתקן את הפה, שנפגע כתוצאה ממעשה טרור שהיא עצמה עשתה. כאילו, אנחנו מגיעים לאיזה אבסורדים שהם פשוט לא הגיוניים, שוללים כל צדק בסיסי. בן אדם שעשה מעשה חבלה כדי לפגוע בביטחון מדינת ישראל לא ונפגע עקב כך, לא יכול לקבל מימון שאנחנו האזרחים נשלם עבורו, לשפר את מצבו. זה פשוט אבסורדים שהמדינה שלנו הולכת, שהיא לא מתקבלת בשום מדינה נאורה אחרת.